חיי חברות ששום דבר אף פעם לא יוכל להרוס. חתול שחור. סימן למזל רע. לא, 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 הוא גור. כשהוא יגדל הוא יהיה לבן. לחיינו. האורוסקופ. כתוב שאני תאהב במישהו עם פוני. גם ככה התכוונתי לשנות תספורת, אז הנה. פוני, לחיינו. הודעה מההורים. אני עוברת דירה. אז נעשה רב-קו. לניו זילנד. אז נעשה רב-קו של מטוסים. תראה, רוי, אני באמת חשבתי שזה יכול לקרות בינינו. אבל כנראה שלא. תסתכל על חצי הכוס המלאה. איזה חצי כוס מלאה? זאת עם המיץ. אבל הצלתי את העולם! לעשות את רוי מאושר. אוקיי. שמענו את זה, לקפוץ, להקים למטוס את הכנפיים? ואני יכולה ל... למרוח לו לק על הגלגלים. הוא מדבק למסלול. ניו זילנד זה לא כזה רחוק. 7-8 סנטימטר. מה זה הדיכאון הזה? תגידו, שכחתם? עברנו סופה שלגים ביחד, חייזרים, טורני שחמט, עברנו את השטן ביחד. סיפוח. נדבר על זה אחר כך. מה שחשוב זה לזכור שתמיד יש תקווה. חיבוק? חיבוק, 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 חיבוק. היי. מה עכשיו? בחיבוק. שברתם לי צלע. עוד אפשר לשמור את המדליה? אוי! אוי! טיניק, הכי כיף פה!